נולדתי בבית טוב, חרדים מלא כללים, בלי טלפון בכלל, סידור קטן ותהילים, ילדות פננה כמו חלום שלא נגמר כל החיים, שהתחלתי לשאול שאלות מאז כל הימים מרים, ישיבה כאילו תאיבת נוח רק בלי הצלה, נשמות טובות אבל כל אחת סכין חדה, שאלות על אמונה, על עצמי, על מטרה, אמרו לי זה שטויות, יצר הרע, כנס נפילה, לקחתי את הפאף לא כדי להיות מסלול, אלא לברוח מהמציאות שרצה אחריי בפול, בגידות שורפות גורמות לי לטלטול, כל פעם מחדש עובר את הלב, מרגיש את סוף הגבול. אמרו לי שאני חילוני, חצי דתי ומבולבל, אבל אני לא משנה אם מסורבל. בלילה שוב חשבתי לכתוב עוד מכתב אומלל, אבל נכנסתי אל הרפש, שם הסוף סוף מקובל. הטקסט הזה נכתב